שלום לכם. ביום שבו היינו אמורים לחגוג את חג הפסח, מדינת ישראל מציינת 200 יום של מלחמה. 200 יום מאז טבח 7 באוקטובר שבו נרצחו מעל 1,200 ישראלים. 200 יום שבהם נפלו לוחמים ולוחמות בקרב על הבית. 200 יום שבהם 120,000 ישראלים נמצאים בלי בית. חלקם מצאו פתרון זמני, אחרים כבר חזרו, בתקווה שעכשיו זה בטוח קצת יותר. 200 יום שבהם הלוחמים שלנו בעזה, בצפון, במרכז, יש מי ששברו שיאי ימי מילואים, אחרים חזרו מחלימים מהפציעות, מהזיכרונות הקשים משדה הקרב, כשצו הגיוס הבא כבר מחכה, ובעיקר 200 יום שבהם 133 חטופים עדיין שם, בעזה. חלקם עוד נלחמים כדי לשרוד, וכל עוד הם שם, זה לא חג של חירות לאף אחד. עוד רגע נהיה בכיכר החטופים שם מציינים את חג החירות הזה בלעדיהם, ונהיה גם עם האש שלא עצרה ברחבי הארץ, בסדרות רסיסי רקטה ששוגרו מעזה וגרמו לנזק במחסן. גם בצפון בילוי החג בחוף בנהריה פשוט נקטע בגלל כטב"מים ששיגרה חיזבאללה. אבל עוד קודם בצה"ל נערכים להתחיל בקרוב מאוד את המבצע ברפיח. המכשול המרכזי בתחילת התמרון הקרקעי הזה יהיה פינוי של יותר ממיליון פלסטינים. איתי בלומנטל, אתה עם תמונות הלוויין שחושפות את ההיערכות של צה"ל. נכון מאיה, בצה"ל נערכים להתחיל בקרוב מאוד את המבצע הקרקעי ברפיח שכולל פינוי אוכלוסייה מסיבי. כך נודע לנו הערב מפי שני גורמים. לפי התוכנית של צה"ל, למעלה ממיליון פלסטינים שנמצאים ברפיח יידרשו להתפנות למחסות שיוקמו בחודשים האחרונים בדרום ומרכז רצועת עזה, מתחמי אוהלים שנבנו על ידי גורמי סיוע בינלאומיים ומדינות נוספות. אנחנו יכולים כבר לראות על המסך גם תמונות מלוויין שבהם אנחנו רואים את מתחם האוהלים שנבנה בין רפיח לבין ח'אן יונס, ממש מתחם שלם שנבנה בשבועות האחרונים. לפי התוכנית שהוצגה לאמריקנים ולגורמים נוספים באזור, ההתקדמות של צה"ל ברפיח תיעשה בשלבים לפי חלוקה לאזורים מוגדרים, כאשר האוכלוסייה המקומית תעודכן מראש לפני כל תנועה של כוחות צה"ל כדי שהתושבים יוכלו להתפנות בשלבים. גורמי ביטחון מעריכים שזמן פינוי האזרחים מרפיח יימשך בין 4 ל5 שבועות. בצה"ל אישרו בתחילת השבוע את התוכנית העדכנית לרפיח בפעם הרביעית אחרי שבוצעו בה שינויים קלים, בין היתר לאור השגות של האמריקנים. האמריקנים הביעו כבר בהתחלה התנגדות נחרצת לתמרון של צה"ל ברפיח מחשש לפגיעה בבלתי מעורבים, אולם גורמי ביטחון אומרים לנו שהם מבינים היום, האמריקנים, את הצורך להגיע לשם וכבר לא מתנגדים. הגורם ביטחוני אומר לנו כך: אנחנו גם נערכים להקים חמ"ל משותף עם ארצות הברית, אנחנו מבינים את החששות שלהם, אבל לא נוכל להשלים את המבצע בעזה בלי להיכנס לרפיח, דבר שיכול גם לסייע בלחץ שיביא למפנה בסוגיית החטופים. אז בדיוק בהמשך למה שאתה אומר, איתי, בישראל מקווים שההכנות שעליהן סיפרתן יביאו לאיזושהי התקדמות, ואולי חמאס כך יוכל לקבל את אחת מההצעות לעסקה. סולימן, אתה עם מנוף הלחץ הזה. נכון, ממש כך מאיה, ומה שאפשר להגיד בהקשר הזה זה שהדרגים המדיניים הבכירים דנו לאחרונה באפשרות המבצע ברפיח, כאשר אני רוצה להזכיר לך אמירה של ראש הממשלה בערב החג, כניסת חג הפסח, והוא אומר: אנחנו נגביר את הלחץ הצבאי והמדיני על חמאס בימים הקרובים. כך אומר ראש הממשלה, אפרופו התמונות שהראיתם כרגע. והדרג המדיני, עוד אפשר להגיד מאיה, דן גם בעניין של שינויים שאפשר לעשות באותה הצעה מצרית אמריקנית שהוגשה לישראל, וחמאס הביע התנגדות לאותה הצעה. כל זה קורה כדי להניע את המשא ומתן. אנחנו מדברים על אותה הצעה, לא איזה משהו חדש גרנדיוזי על הפרק, אלא שינויים, עוד דברים שאולי ישראל יכולה כן לקבל כדי שחמאס יגיע לשולחן המשא ומתן, אבל בינתיים צריך להגיד, חמאס מסרב לכל הצעה. עוד דבר שיכול אולי ללמד על מה שיכול לקרות
בקרוב. זו פגישה לעדכון ביטחוני בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. צריך להגיד, זו פגישה שאמורה להתרחש פעם בחודש או לפי התפתחויות חשובות. זה לא קרה בחודש שעבר, היה לחץ שתהיה פגישה כזאת ואכן זה יקרה מחר. כך או כך הדרגים המדיניים דנים בכל האפשרויות האלה, גם משא ומתן וגם רפיח. תודה רבה סולימן.